הכל ברמה, מבזק מיוחד. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אחרי שנים רבות הגיע הרגע, לא חיכו דורי דורות. הגאולה האמיתית והשלמה הגיעה. בכל רחבי הארץ והעולם פרצו רבים בריקודי שמחה. במקביל להתארגנויות ההמוניות לעלייה לרגל מסודרת, באמצעות התחבורה, עליה כבר התבשרנו מפי הנביא דניאל, ענה נשמיה. מאורעות רבים ברחבי הארץ והעולם גורמים כעת לקיום הייעוד, אז ימלא שחוק פינו. עם סיום המלחמה באופן פתאומי ומוחלט בניסים גלויים. תחילה למאורע המרכזי שהתרחש הבוקר, כתבנו לענייני צבא וביטחון, מנדי ריזל, בדיווח מקיף. אכן שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אחרי דיונים בלתי פוסקים בערוצי התקשורת וגם בקבינט המלחמה המורחב והמצומצם, כיצד ולהיכן תוביל אותנו מלחמת חרבות ברזל, ברגע אחד עם בואו של המשיח תמה המלחמה לחלוטין. כפי דברי חכמנו, על הרגע שבו ישחט הקדוש ברוך הוא את יצר הרע ויעלים את אויבי עם ישראל לנצח. אחרי חודשים ארוכים של לחימה שגבתה קורבנות רבים והשפיעה על חיי היום-יום של כולנו, דיווחים מהשטח מצביעים על סיום מוחלט ופתאומי של כל העימותים בכל הגזרות, בצפון, בדרום, ביהודה ושומרון, עם החות'ים ועם איראן, כאשר ברגע אחד התפוגגו כל האיומים והאויבים הפסיקו לפעול כהרף עין. דובר צה"ל מדווח לנו עכשיו כי כל הפעולות הקרביות הסתיימו באופן מיידי בכל החזיתות, כאשר השקט מתפשט באופן כל כך מיידי ומוחלט, ומאות מחבלים מצאו לפתע את מותם בנסיבות לא מוסברות בכל הגבולות. חדלו למעשה לחלוטין ברגעים הללו, במקביל להפסקת המלחמה, כל התקיפות האוויריות של חיל האוויר, שהפכו נזכיר לחלק בלתי נפרד מאווירת ימי הלחימה, וכוחות הצבא בשטח, כפי שאנחנו רואים ממש לידינו, עושים את דרכם אל עבר עיר הקודש בירושלים, כאשר 115 חטופים שעוד נותרו עד עתה בידי האויב המובס ממש ניסעים על כפיהם של החיילים. תופעה מעניינת ומשעשעת מתרחשת כעת שוב ושוב, כאשר אישי ציבור ופוליטיקאים מתייצבים להסביר כיצד קרה המהלך הניסי של סיום המלחמה במהירות רבה כל כך, ופוצחים בפרצי צחוק רמים על הסיום הפתאומי של התוהו ובוהו ששרר במדינה, בשאלה כיצד ולאן תוביל אותו מלחמת חרבות ברזל, הן בקבינט של המלחמה, הן בקרב מקבלי ההחלטות והן במחאות החברתיות השונות, כשהכל, הכל כעת כבר כל כך לא רלוונטי. זהו אם כן חלק מקיום הייעוד הגאולתי, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. עוד אנחנו מקבלים עכשיו ממש דיווח ועדכון מדובר צה"ל, כי בצה"ל, במערכת הביטחון, שוקלים לשנות את שם המלחמה מחרבות ברזל לעיתי ברזל, על משקל נבואת הנביא וחיתתו חרבותם לעיתים. אזרחי ישראל והעולם כולו חווים עכשיו את הרגע הדרמטי ביותר בהיסטוריה. מאז בריאת העולם, בריאת המשיח, אנחנו נאסוף עדכונים נוספים על הפסקת המלחמה ועל העלייה של צה"ל ושל כוחות הביטחון לירושלים, עיר הקודש, לבית המקדש. נשוב אליכם כמובן בהזדמנות הקרובה. תודה. לפני שנמשיך לתיאורים ממה שקורה עכשיו בסביבת הר הבית ובית המקדש, נגיד שלום למגיש יומן הצהריים ברדיו קול ברמה, נתן משי, עם כל המידע על החלטות הממשלה המהירות בנוגע ליישוב שטחי עזה וגוש קטיף בכלל. נתן משי, שלום. כן, שלום וברכה, שלום אוריאל. ובכן, מתברר שכל מה שהוגדר כתוכנית ליום שאחרי שתוכננה לא דומה בכלל לתוכנית שמיושמת כעת בשטח המלחמה לשעבר. משרד הביטחון, בשיתוף פעולה מלא משרד האוכלוסין והגירה, עובד כעת על הקמת מאות אלפי יחידות דיור בכל רחבי רצועת עזה עבור מיליוני היהודים שבאים כעת מכל העולם. צריך לומר שיחידות הדיור שנבנות כעת במהירות C, תוך שיתוף פעולה עם קהילות יהודיות מכל העולם, בכל רחבי השטח הרווי כל כך בדם יהודי. שר הבינוי והשיכון הכריז על, שימו לב, פיתוח מהיר של שכונות חדשות במקום, שיכללו לבד מיחידות הדיור המרובות גם בתי כנסת, בתי ספר, בתי מדרש וישיבות, בהם יעסקו כולם בלימוד אחד ויחיד, תורתו של המשיח,
שכדברי חז"ל, כל התורה שבזמן הגלות הינה הבל לגבי התורה החדשה. התכנון כולל גם פארקים ציבוריים ושטחים ירוקים, בהם ינטעו עצי סרק מלאי פירות, מטע חיטים ושעורים הצומחות לגובה עצום, עצים המצמיחים בגדים ומאפים, וכן על זו הדרך בתוכנית ליישוב רצועת עזה. בהמשך, עתיד משרד הבינוי והשיכון להכשיר חלקים נרחבים מהמדינות השכנות שנכללות בתחומי ארץ ישראל השלמה, לייסד גם שם, שימו לב, ערים נוספות לאכלוס של עוד מיליוני יהודים, שבעצם אפילו מיליארדים מכל הדורות כולם שקמים לתחייה והצטרכו מקום להתגורר בו. לכל ברמה נמסר כי גם הרבנים הראשיים, יחד עם האדמו"רים והרבנים, חברי מועצת גדולי התורה של אגודת ישראל ודגל התורה, ורבני חברי מועצת חכמי התורה, צועדים יחדיו לקבל את פני המשיח, כשלאחר קבלת הפנים תתקיים אספה מיוחדת, בה ידונו בין היתר כיצד ואיכן במוקמות ערי המקלט בשטח ארץ ישראל המורחבת. תודה לך על הדיווח. כעת נעבור למה שמתרחש בכל העולם כולו ובארצנו הקדושה בפרט. שליח קול ברמה לעולם התורה, בדיווח מפורט ממה שהתרחש בתחיית המתים ההמונית בבתי הקברות בכל רחבי הארץ. שלום רב אוריאל, מעת שהשופר נשמע מהדהד ברחבי העולם, החלו האירועים המרגשים בעיר הקודש ירושלים. כפי שדיווחנו בראשיתו של היום, התגלה מלך המשיח על הר הזיתים יחד עם הצדיקים שקמו לתחייה. משם הוא פנה אל הר הבית כשהר הזיתים עצמו נפקע ורבים מתים קמו לתחייה. ההתרגשות היא גדולה בכל רחבי הארץ לראות אבות וסבים שנפטרו בגיל צעיר נפגשים עם בניהם ונכדיהם מבוגרים מהם בעשרות שנים. יהודים רבים מגיעים לירושלים מכל רחבי העולם. חשוב לציין כי מקום מרכזי תפסו כמובן משפחות החטופים שהתאחדו כעת עם יקיריהם והנופלים שקמו לתחייה. ברחובות כעת מתארגנים לשיירה מיוחדת אל ירושלים הבנויה, כשאיתם בהמות רבות המיועדות עבור הקורבנות, לראות ככה רבבות, רבבות של אנשים מוכנים לקראת העלייה לכיוון ירושלים. בעוד כשעתיים יערך בהר הבית קבלת פנים רבתית למלך המשיח בהשתתפות כלל גדולי ישראל מכל החוגים. במעמד כל אחד יזכה לעבור מול פני הקודש ולקבל את ברכת משיח צדקנו. אז כפי שדיווחנו, מלך המשיח כבר הגיע לירושלים יחד עם בית המקדש השלישי שירד באש מן השמיים, בו מחוברים כל בתי הכנסת מכל העולם, שירת הלל רבתית נשמעת מכל עבר עם ברכות שהחיינו נרגשות, יהודים זורמים מכל הכיוונים ופשוט מברכים ומודים ורוקדים ושמחים. הנה היום זה אשר קיווינו לו, וכמובן רבים כבר החלו להתיישב גם סמוך להר הבית לצד השולחנות הענק של צעודות הצדיקים שטרם החלה. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי ההתפתחויות לרגע המרגש וההיסטורי הזה. יחד עם בית המקדש השלישי שירד באש מן השמיים, בו מחוברים כל בתי הכנסת מכל העולם, שירת הלל רבתית נשמעת מכל עבר עם ברכות שהחיינו נרגשות, יהודים זורמים מכל הכיוונים ופשוט מברכים ומודים ורוקדים ושמחים. הנה היום זה אשר קיווינו לו, וכמובן רבים כבר החלו להתיישב גם סמוך להר הבית לצד השולחנות הענק של צעודות הצדיקים שטרם החלה. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי ההתפתחויות לרגע המרגש וההיסטורי הזה. תודה לך יהודה. עוד נשוב לעדכון ממהלך העניינים שם בירושלים. כעת, כיצד משפיעה ביאת המשיח על מצב הכלכלה בעולם? יביא לנו את המידע כתבנו עידו קפטן. אז כן, שנים רבות של שגרת הלחצים בשוק המניות הסתיימו היום לאחר שהתרסקו כל מדדי ההון מיד לאחר ביאתו של המשיח. מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מדווחים כי הנסיבות להתרסקות הינם השפע הגדול שהגיע בבואו של המשיח, והן עקב חוסר העניין בקרב האוכלוסייה כולה. כפי שכבר דיווח קודמי, השפע העצום השפיע על כלל ענפי הכלכלה, כולל ענף הטקסטיל, כאשר היבול החקלאי כולל כעת גם בגדים. האינפלציה כעת אכן גבוהה מכל מדד שידענו אי פעם, אך השוק עצמו לא ניזוק כאמור מחוסר עניין לצרכן. תודה. ברחבי העולם עיני הכל נשואות כעת למרכז העניינים, אל עיר הקודש ירושלים. כעת נעבור לפרשננו הפוליטי ישראל כהן מרחובות הבירה. ישראל, שלום לך. שלום רב לך ולמאזינים. מעת שהשופר נשמע מהדהד ברחבי העולם, החלו האירועים המרגשים בעיר הקודש ירושלים.
בראשיתו של היום התגלה מלך המשיח על הר הזיתים יחד עם הצדיקים שקמו לתחייה. משם פנה אל הר הבית כשהר הבית עצמו נבקע ורבים מתים קמו לתחייה. גם אלו שנקברו בחול נראו ברחובות ירושלים לאחר שעלו מתוך מחילות באדמת הקודש. התרשות גדולה נרשמת בכל רחבי הארץ כאשר אבות וסבים שנפטרו בגיל צעיר נפגשים עם בניהם ונכדיהם המבוגרים מהם בעשרות שנים. יהודים רבים מגיעים לירושלים מכל רחבי העולם, כולל בני עשרת השבטים ואחרים שלא ידעו על זהותם היהודית. מקום מרכזי תפסו כמובן משפחות החטופים והנופלים שהתאחדו כעת עם יקיריהם שקמו לתחייה. בעוד עדי ראייה סיפרו כי מפגשים מיוחדים מאוד נראו בקרב המשפחות בהם חיילים שנפלו, ראו לראשונה את ילדיהם שנולדו לאחר שאלו מסרו את נפשם על קידוש השם. ברחובות היישובים בעוטף עזה מתארגנים כעת לשיירה מיוחדת אל ירושלים הבנויה כשאיתם בהמות רבות המיועדות עבור קורבנות התודה להשם על ניסי הגאולה. לצידם שנרצחים מתקפת הטרור בשמחת תורה קמים גם כל חיילי צה"ל שנפלו במלחמות, בראשם חיילי מלחמת חרבות ברזל, כפי שנקראת מעתה עתי ברזל, שזכו כעת לשוב אל החיים. בשעות האחרונות משפחות רבות התאחדו עם בניהם חזרה, כאשר כל אלו שהקריבו את חייהם למען עם ישראל עתידים לזכות למקום של כבוד לצד כל צדיקי הדורות. בהר הבית מתקיימת קבלת פנים רבתית למלך המשיח. כל אחד זוכה לעבור מול פני הקודש ולקבל ברכת שלום עליכם. ולברך את ברכותיו מול המלך. אישי ציבור, חברי כנסת, רבנים וראשי ישיבות בצד פשוטי העם עומדים בתור הארוך ומקבלים את ברכת המשיח באופן אישי. מלך המשיח כבר הגיע לירושלים יחד עם בית המקדש השלישי שירד באש מן השמיים, ובו מחוברים כל בתי הכנסת מכל העולם. שירת הלל רבתית נשמעת מכל עבר עם ברכות שהחיינו נרגשות. יהודים זורמים מכל הכיוונים במעלה הר בית השם, ורבים כבר החלו להתיישב לצד שולחן הענק של סעודת הצדיקים שטרם החלה. אנו נמשיך לעקוב אחרי ההתפתחויות. תודה רבה לך ישראל, ובהצלחה בעבודה החדשה בתור כהן בבית המקדש. עד כאן לבינתיים. בוודאי לא נצטרך לשוב ולעדכן בכל התפתחות, כיוון שכל עם ישראל כבר נמצא שם למרגלות בית המקדש השלישי. זהו, אם כן, תודה ליועץ הלשון אבנר שרון, תודה לשניאור גרינפלד, ואנו מחזירים את השידור אליך, שר השמחה, עמי מימון. וזה סוף החדשות ברדיו קול ברמה.